היי לכולם, וברוכים השנים לבלוג בסיום 29. הסיבה לכך שאני לוחשת, כי אנחנו נמצאים עכשיו באביס, אנחנו מביאים את האוטו, ולא יודעים לי לצעוק, כי יש פה ממש כאן משרד. זה ממש מרגש. זה איתו כוח, שחקרתי אותך. עצרתי רגע כי ניגש הבחור לחתום על עוד איזה משהו. בקיצור, זהו, אנחנו עכשיו מחכים לסיים את כל הדברים. ותכף נדבר, רק רציתי להגיד בוקר טוב ולהתחיל את הבלוג. אתה מתרגש. ממש, כן. האוטו שלנו, זהו, מכרנו אותו. איזה אוטו חתיך, רגע, אני צריכה לפתוח לך אותו, יש לי פה רק 18,000 רכבים, שנייה מפתחות, רגע. בבקשה. איזה אוטו, איך הוא שירת אותנו, איזה נסיך. איזה אוטו, מה יש לך לומר? אני אומר שזה תקופה, זה סיכום של תקופה ואני מתרגש. פה היו המושבים של הילדים, כפי שאפשר לראות, הם יצטרכו לעשות פה קצת ויש, אבל בסדר. או, איזה אוטו. כאילו, אני יודעת שאולי לכם הוא נראה כזה מאפן, אבל יש לנו ערך כל כך סנטימנטלי לאוטו הזה. רגע, בואו נוריד את זה. אופה. היי, מה אני אגיד לכם? היה טוב, תודה רבה לאוטו ששירת אותנו, נאמנה. אחלה אוטו, נתגעגע אליו. אבל דברים טובים, דברים טובים בהמשך, לא? אם אני לא אוציא את זה עכשיו, אז אני פשוט אשכח ואני לא אהיה כל כך פשנט. קיצר, אנחנו בדרך הביתה, אז התקשרנו לחברת הביטוח, כי אין לנו טעם שיהיה לנו ביטוח, שנשלם ביטוח לאוטו שמכרנו. וואו, איזה מסכת עינויים! וכאילו, תקשיבו, הנציג הזה שהיה, אני לא עושה שיימינג לחברת ביטוח ולא לנציג. עכשיו גם כל הקטע זה שאי אפשר לבטל, כזה אין ביטול בקליק, אני לא יכולה להיכנס לאיזושהי אפליקציה או לאתר אלא לרשום אני רוצה לבטל וזהו, אתם יודעים כמו שאפשר לעשות עם, כאילו, נכון הייתה רפורמה עם הסלולרי שאם אתה עושה ניודים או שאתה רוצה לבטל אתה יכול לבטל את זה ככה, זה לא קיים בחברות ביטוח, אתה צריך להתקשר ולהתחנן והם משאירים אותך על הקו מיליון שעות וכאילו זה מסכת עינויים. אני הרמתי כבר את הקול שלי כי אני שמעתי, זה בדיוק התחבר לאוזנייה, כאילו נכנסנו כזה לאוטו, דיברנו ברכבת ואז נכנסנו לאוטו ואני שומעת את הצורה שהנציג הזה מדבר, לא, אני הייתי צריכה להקליט את השיחה, זה היה פשוט מזעזע, כאילו דיבר בזלזול, בחוצפה, כאילו אנחנו חייבים למשהו ואני כזה, אתם לא מכירים אותי, אני כשאני כאילו באמת מתעצבנת ואני שומעת חוסר צדק, אני יכולה, לא יודעת מה נקרות, כאילו אני ממש, אני כאילו, אז אמרתי לו, קודם כל תרגע, אנחנו הלקוחות, אנחנו משלמים, המינימום שאתה יכול לעשות זה לדבר איתנו בכבוד ולא בזלזול, הוא דיבר איתנו, אני לא רוצה לחזור על זה, אבל הוא דיבר איתנו בזלזול, כאילו זה שהיא פסטה בשוק, כאילו זה היה מגעיל. לעומת זאת, אביס הנסיכים והשטג נוט ספונסרד, התהליך היה ממש ממש מהיר, באנו, הבחור עשה את הבדיקה של האות, ורד בעלות, תחתום פה, תחתום שם, הכסף יהיה בחשבון ככה וככה, כאילו, סימלס, זה היה באמת, אביס, אתם תותחים, אנחנו אוהבים אתכם, זהו, אז הנה, קבלו פרגון לאביס, ואין, אני לא עושה שיימינג, אני פשוט ארגע, הנה, אני אפילו לא, נעליים לא הורדתי כשנכנסתי הבית, אמרתי, אני חייבת לספר לכם את מה שחוויתי עכשיו. השעה מאוד מאוחרת, ואני לא התחלתי לערוך את הבלוג הזה, יש מצב שאת הבלוג של אתמול אתם ראיתם
די מאוחר, כי אני רק עכשיו מתחילה לערוך אותו. אז יאללה, אני לא מבזבזת זמן ואני הולכת לערוך. יש לי בלגן בבית, אני לא רואה כבר תקיריים, שאלוהים יעזור לי עם הבלגן. אולי נקרב אתכם, אני מרגישה שאנחנו מזה רחוקים אחד לשנייה. ככה כזה? ככה? סבבה? אני מרגישה שזה הולך להפריע לי בקניות. טוב, הגיעה חבילה מהחנות. כשאני אומרת חבילה זה הרבה חבילות. עשיתי הזמנה. אתם בכלל רואים משהו? אני מרגישה שאני כהה, נכון? אז יש לי פה אורז, קמח, קוסמין, ללחמים שלי, בייגלה, טריליון צ'יטוסים, אני פשוט לא ארים אותם, אבל טריליון צ'יטוסים בכל הטעמים שקיימים פחות או יותר. קמח שיפון, עוד קמח שיפון, קמח חיטה מלא, גם ללחמים, מלא אמנון, אנרג'י, צ'יריוס, קראנץ', סלק אדום, מבושל, בננות, קרמבו, כרוב, בצל, דלעת, קפה נמס, עוד סלק מבושל, שמן קנולה, בטטה אחת בודדת, כי שמתי לב שבזמן האחרון הבטטות לא הולכות אצלנו, שזה ממש מוזר, כי אנחנו ממש אוהבים, אז לקחתי אותה כדי להכין איזשהו מרק כתום בימים הקרובים, קולורבי, עגבניות, גמבה, מלפפון, בצל אדום. הם שלחו לי 4 שמן קנולה מזוכח של איזושהי חברה שקוראים לה לבונה, אין לי מושג. אני די בטוחה שלא הזמנתי את זה, אני צריכה לבדוק האם הם חייבו אותי בכלל בקבלה, אבל כאילו זה שמן קנולה מזוכח, סבבה, אבל לא זכור לי שהזמנתי את זה, אבל סבבה. לקחתי גם ביצים, מה הלוזים הזה של הביצים עם השפעת העופות בצפון? זה אני צריכה לבדוק אם אני יכולה בכלל להשתמש בביצים האלה. כתוב פה לשיווק עד השמיני לראשון 22 ובמקרר עד השביעי לשני 22. אם יש לכם מידע, בבקשה תרשמו לי, כי רק שמעתי על זה בחצי אוזן ולא ממש הבנתי מה הלוז, אז כן. אם יש לכם מידע חשוב, בבקשה תגידו לי, כי קצת מפחיד. לקחתי כמה חבילות של ירחיים, זה תמיד הולך אצלי טוב בבית. חומוס, גבנץ, שמנת חמוצה. ואיכשהו במקביל נגמרו לי כמעט רוב מוצרי ניקיון בבית, אז לקחתי מטליות מיקרופייבר לרצפה. כמה כאלה, וואו, איזה נינג'ה אני. ותפסתי את זה במצלמה. רק אמרתי, רק דיברתי. אז לקחתי מטליות מייקרופייבר לניקוי כללי גם, ועוד כאילו שניים לרצפה ואחד לכללי. אני עכשיו רואה ש כאילו לקחתי כפפות, פשוט כפפות לטקס, ומזמן, לפני כמה חודשים, לקחתי כמה כפפות כאלה, ולא, לא ידעתי שזה מה שאני לוקחת, זאת אומרת, קניתי את זה בטעות, קוראים לזה כפפות TPE, וזה הכפפות הכי הזויות בעולם, ואין לי מושג מה עושים איתם, אני סתם שומרת אותם כי קשה לי לזרוק דברים שהם חדשים, אבל כאילו לא ברור הכפפה הזאת. אם יש לכם מושג בשביל מה זה, כי פעם אחת גם ניסיתי לשים אותה, והיא כזאת חלשלושית, אני תוך שנייה זה כאילו נקרא פה, כי יש פה מין תפר כזה, אני לא יודע. אם אתם יודעים מה זה כפפות TPE, בטוח לשימוש עם מזון, מעולות לניקיון, נוחות לשימוש חד פעמי, לשימושים לא רפואיים. זה שקר וכזב. זה לא נוח בכלל. מבחינת מוצרי ניקיון, אז יש לי פה כל מיני כאלה לשירותים. קוראים לזה סבון אסלה לניקוי יסודי, לקחתי אורנים נעים. כזה של וואו, של ריח אורנים. יש לזה עניין, טוב אני אבל אשים את זה למטה לא על השייש. לקחתי פעם ראשונה משחת אסטוניש, ניקוי עם עוצמה של יעקבי. אם אתם מכירים יש את ה איך קוראים לזה עכשיו ברח לי, דה פינק סטאף, ויש עוד אחד שקוראים לו דה מג'יק משהו, לא זוכרת, שזה מין משחה שפשוט לוקחים וזה פשוט מנקה הכל. אז אמרתי, יכול להיות שזה משהו בסגנון הזה, יכול להיות שאני ממש מטעה אתכם, אבל כתוב פה שזה להסרת כל לכלוך קשה, דביק ומצטבר. אז אני אבדוק את זה, אם אתם מחפשים גם, אז פשוט כתוב על זה משחת אסטוניש, ניקוי עם עוצמה.
כאילו, זהו. נגמר לי כל המלח למדיח, אז לקחתי. וואי, לקחתי כל כך הרבה מוצרי ניקיון. לקחתי חיטוי וניקוי רצפות, מה זה סנו ז'וול בריח לבנדר בתוספת אקונומיקה, אנטי קלק, אני לא יודעת, אני לוקחת ואחר כך אני שוברת את הראש. יש לי פה גם אקונומיקה, יש לי גם אנטי קלק כזה. לקחתי ספוגיות הפלא גם, ויש את זה שאני מאז אוהבת אותו, אני גם משתמשת בו, קניתי בגלל שאהבתי אותו, קניתי עוד חבילה של הסקוטש ברייט, הברודים, אני ממש אוהבת את הספוגיות האלה. זה כן, גם את זה לקחתי. אני מנסה לראות אם פספסתי משהו. ולקחתי כזה פיוזטי, אתם יודעים, אנחנו הולכים לארח ביום שישי אז מיצים וכאלה. נראה לי שזהו. חזרנו הביתה מהגן, ואם אתם חושבים שהילדים שלי דבר ראשון רצים לכל המשחקים היפים שסידרתי להם בפינה שלהם, אז לא, הם מעדיפים לשחק בפצפצים, הרבה יותר נחמד. את האמת הם עכשיו מיצו את זה כבר, אז הם עשו פה טירה מהספה הברודה, והקרש הזאת שהראיתי לכם. היא אצלנו ממש משחקת תפקיד מפתח במשחקים של הילדים, כאילו זה כל הקטע. אני חושבת שנגיד זה קרש, ואתם חושבים, זה קרש, מה את מתלהבת, אבל הדמיון שלהם, כשהם רואים את כל הדברים האלה, הם אוהבים לשחק עם זה, זה לא ברור מה צריך לעשות, ומשחקים עם זה איך שהם רואים לנכון לשחק במשחקים האלה. זה מה שאני נורא נורא אוהבת, ובגלל זה אני מתלהבת מהקרש הזאת. זה הקביש. יש לי פה השתלטות עוינת על הלפטופ שלי, אוקיי? לא סיפרתי לכם, אבל מחר יש לקוסטה הופעה, יש לו כמה חבר'ה שהם כזה מנגדים ביחד וזה, ולפעמים הם מופיעים, כאילו לא משהו פנסי, כן? זה כזה בבר, פאב כזה, סוג של. אבל אם אני אצליח לצאת מחר, כי עקרון אמא של קוסטו ביקש מנה שהיא תבוא, תשמור על הילדים, במידה והכל יתאפשר והכל יהיה בסדר, אז אני אנסה לצלם מחר לבלוג, מקסימום אני אצלם את זה פשוט לסטורי, כי לא יודעת מבחינת המצלמה, אבל זה נראה, אם זה בכלל כאילו יתאים לצלם, ואם ישמעו משהו, כי הם מנגנים כמו קלאסיקות, אז הם עושים כמו להקת קאברים כזאת, אז הם מנגנים כל מיני קלאסיקות של רוק כזה. אז אני לא בטוחה שאני אצליח להעלות את זה מבחינת זכויות יוצרים, אבל נראה לי שזה יהיה מספיק רעש כדי שהאלגוריתם לא יתפוס את זה. מקסימום אני אחבר חלקים קטנים. זהו, לגבי החיקויים והגיטרות, הילדים ישנים. רגע, לא הראיתי לכם. זה כאילו, הוא עכשיו הולך לעשות חזרה על הבאס. אתם יודעים שקוסטו בכלל במקור הוא בסיס, הוא לא בסיסט, הוא לא גיטריסט. אז כן, ככה שיהיה לכם פאן פקט על קוסטה. איזה יום אחר? זהו, חמישי ושישי, חברים. אתם קולטים? אגב, למרות שהזמנתי מהסופר וראיתם את כל הקניות שלי היום, עדיין הזמנו היום טייקווי, כי פשוט שום דבר לא מוכן, זה הכל במצב הגולמי שלו. ואני לא ממש, כאילו, יש לי כוח להכין עכשיו סירים וזה, כי גם ככה ביום שישי אנחנו הולכים לארח והולך להיות מיליון אוכל בבית ומנות, אז אם הילדים יאכלו פלמני או נקניקיות יום, שום דבר לא יקרה, נכון? קיצר, יאללה, אני מסיימת כאן את הוולוג, אני ממש מקווה שהטייק אווי יגיע מהר, ואנחנו ניפגש, אימאלה, אנחנו ניפגש כאן מחר.
כן, השעה מאוחרת, ויקה לא מדברת. יאללה, ביי.